תגידי מתי. שלום. בואו תסתכלו רגע מה הצינוריות האלה. אתם רואים יש צינוריות מדורגות לפילטר אוויר. למה אנחנו צריכים דבר כזה? מה התפקיד של הדבר הזה? מתברר שניתן לנצל את האקוסטיקה למילוי טוב יותר של הצילינדר, להגדלת הספקים. אומנם ברמות קטנות, אבל זה תורם. עכשיו, בטורים נמוכים המנוע מסתובב לאט. השסתומים ברגע שהם פועלים, הם יוצרים גלי הדף, מין גלים כאלה. גלים שיש להם תדר מסוים. התדר הוא איטי, אז ברגע שהשסתום, היניקה נפתח ונסגר, הוא מייצר מין גל כזה. הגל הזה יש לו מהירות מסוימת, הוא יבחר, הוא ילך כמובן לכל הצינוריות, אבל התזמון המדויק, ברגע שהוא פוגע בצינורית הארוכה, הוא חוזר, הוא בדיוק יפגוש את השסתום היניקה בזמן פתיחה. ואז הגל יעזור לדחוף את האוויר פנימה, למילוי טוב יותר של הצילינדר. עולים את הטורים, מעלים קצת את הטורים, הנהג מעלה קצת את הטורים, הטורים קצת עולים, התדר גם שיוצרים השסתומים, התדר עולה. עכשיו הוא יתאים לצינורית הבינונית, גל ההדף ייכנס לפה, הוא יחזור כמו כדור פינג פונג, הוא חוזר, והתזמון המדויק, כמובן שהאורך הצינור מחושב בדיוק לתזמון המדויק של טורים מסוימים, ואז אותו גל שחוזר, אותם גלים שחוזרים, עוזרים לדחוף את האוויר למילוי צילינדר, הם פוגשים את השסתום שהוא נפתח. בטורים גבוהים יותר, התדר גדול יותר, המהירות של הגל גדולה יותר. לכן הצינורית פה היא קצרה יותר. הגלים האלה מגיעים לפה, מגיעים לכולם, אבל לפה זה לא יעזור, אבל זה בדיוק מתוכנן ומחושב, שבדיוק נניח ב-3200 או 3500 הגל הזה נכנס לתוך הצינורית, פוגע בדופן שלה, חוזר, הוא יפגוש בדיוק כשסתום יניקה פתוח שוב פעם, ואז יעזור למילוי הצילינדר. זאת אומרת, זה לא ליופי, היצרן לא נותן מתנות. הצינוריות האלה מיועדות למילוי טוב יותר של הצילינדר בעזרת האקוסטיקה, בעזרת הגלים. זה כל הסיפור. יאללה.